אני מאמינה שכל חלל יכול להפוך ליצירת אומנות. צריך רק דמיון, צבע ואהבה לפרטים הקטנים. היי, אני יולי, ואני אומנית ומעצבת פנים. היום מה שאני הולכת לעשות זה בעצם קיר כוח. מה זה קיר כוח? זה קיר הכי מרכזי והכי בולט שנמצא בעצם בחלל. זה הקיר שאליו הולכת העין שלנו, זה הקיר שהכי תופס לנו את תשומת לב, וזה גם הקיר שנותן לנו את התחושה המרכזית בתוך החלל. אני ספציפית עושה אותו עם צבעים, ואני מציירת על הקיר, וזה מה שאתם תראו היום. עכשיו נדבר על הגוון ואיך בוחרים גוון. אז אתם נמצאים בבית שכבר חי וקיים ומתנהל, וחסר רק הקיר. עכשיו כבר יש לכם אלמנטים בתוך הבית, יש מדפים, יש מזנון, יש רהיטים, טקסטיל, כריות, וילונות, הרבה מאוד דברים שמשם אפשר לקחת בעצם את הגוון הרלוונטי. כן חשוב שזה יהיה גוון שאתם אוהבים ומתחברים אליו ושהוא עושה לכם רגוע ונעים בלב. טיפ קטן לחיסכון, כשאתם צובעים את הקיר, יש לכם קיר אחד לצבוע, בדרך כלל לא צריך יותר מצנצנת אחת של ליטר, אז אני ממליצה להשתמש ברולר קטן ולא ברולר גדול, כי זה חוסך הרבה מהצבע, ואז באמת תספיק לכם צנצנת אחת, אפילו לכמה שכבות. אז איך אנחנו עושים שבלונות שזה יהיה הכי נכון ושלא נצא מהקווים? אם זה צורה גיאומטרית שהיא ריבועית וקווים ישרים, אז אנחנו נשים מסקינג טייפ, זה הכי עובד, זה הכי נוח. וכשמדובר בעיגולים זה משהו אחר, זה משהו קצת יותר מורכב. אז יש שיטה גם לזה, אחרי שעשיתם את הסקיצה ובניתם אותה ואתם יודעים בדיוק איפה העיגול יושב, אז אתם מודדים על הקיר איפה המרכז של העיגול, שמים שם מסמר, מחברים חוט למסמר, לחוט מחברים עיפרון, וממש כמו מחוגה, כמו שהיינו קטנים, היינו מסמנים עיגולים, זה מה שאתם עושים על הקיר, לעבוד רק עם עיפרון, לא עם עט חלילה, כי אתם תמחקו את זה. כנראה לפחות פעם אחת. אבל שוב, הרבה סבלנות ויצא לכם יפה. אז איך אני מביאה את ההשראה הזאת לידי ביטוי? בעצם בקירות שאני מציירת עליהם, צורות גיאומטריות. ואיך הגעתי לזה? סיפור שהיה לי עם לקוח שהוא רצה קיר כוח. אז התחלתי לקשקש קוביות, כל מיני קוביות, עשיתי לו קיר עם קוביות ושאלתי אותו אם יש לו OCD. הוא אמר שאין לו OCD, אז השארתי קוביה אחת ב-45 מעלות. והוא אהב את זה, ואז העליתי את זה לרשתות החברתיות, והתגובות התחילו להגיע. הרבה אנשים רצו סגנון כזה גם אצלם בבית, וככה התחלתי גם לעשות עיגולים, והשאר היסטוריה. אז אם גם אתם רוצים להפוך את החלל שלכם בבית ליצירת אומנות, דברו איתי, נעשה קפה ונתחיל ליצור.